גם את הדברים של אבי, והם תראה לעצמי שגם אתה מתחבר אליהם, ואני תוהה, כמי שגם ישב ויושב בוועדת חוץ וביטחון, ושמע את הדברים גם לפני המתקפה הזאת, וגם אני תראה לעצמי עכשיו בתדרוכים האחרונים שהיו לכם בקריה, אתה סבור שאפשר להגיע למטרה הזאת, שהאנשים שלנו שישבו בגבולות ידעו שזה לא יקרה שוב? קודם כל חייבים כדי לשאול אם נגיע לפתרון, להבין מה הבעיה. אני חושב שאבי בניהו דווקא טועה בעניין הזה. Mm-hmm. המתקפה הזאת לא הייתה רק נגד נרטיב ציוני, זאת הייתה מתקפה שכללה פשעים נגד האנושות, ואני חושב שכדאי, גם בתוכנית שלך, המכובדת, צריך לשנות את הטרמינולוגיה, כי אנחנו, אין לנו עסק עם ארגון טרור כאן, יניר. יש לנו עסק כאן עם פשוט תנועה נאו-נאצית, שחורטת על דגלה ועל אמנתה, במפורש, את השמדת ישראל, ואם אנחנו לא נשנה את הטרמינולוגיה, אחרי זה לא נוכל להתפלא שבאום לא מצביעים כפי שהצביעו נגד הנאצים, וגם מבחינה מבצעית, בסופו של דבר הסטנדרטים האלו, 100 מסעיות סיוע, מה אתה מעלה על דעתך, שלא יודע, טרומן או צ'רצ'יל היו מכניסים מסעיות סיוע לברלין או לדרזדן, הרי זה לא יעלה על הדעת.